מורי ורבותיי, תלמיד הרב כהנמן. הרב כהנמן זה אדם שהקים את הישיבה הכי גדולה בבני ברק, ישיבת פונוביז'. הרב שלמה כהנמן, מורי ורבותיי, שהוא היה צעיר לימים, הוא רצה ללמוד בישיבת טלז. מה יש בישיבת טלז? הייתה ישיבה מפוארה, ישיבה שהרבה גדולי תורה למדו שם, רצה ללמוד שם. אז הוא באמת, בתור נער, אמר להורים, עכשיו אנחנו הולכים לישיבה, זה לא כמו שהיום הולכים לישיבה, חוזרים כל שני וחמישי, הולכים כמה חודשים וחוזרים. ההורים כל כך סמכו שיש להם בן שרוצה ללמוד תורה, אהלן וסהלן, עד רבה ועד רבה. מורי ורבותיי, לקח את התיק, לקח את המזוודה, ועלה על הרכבת לכיוון טלז. בדרך, עוברים ברדין. רדין, מי שלא יודע, זה העיר של החפץ חיים. כל מי שהיה עובר דרך רדין, כמו פה, עוברים דרך מורנו הרב יגאל, נכנסים לקבל ברכה, ייעוץ, הכוונה, וכן על זה הדרך. אז ככה גם היה עם החפץ חיים. החפץ חיים, מי שהיה מגיע לירדין, אין דבר כזה שלא מגיע לחפץ חיים. מורי ורבותיי, הרב כהנמן, שהיה צעיר לימים, הלך לבית של החפץ חיים. הוא מתקרב לבית, 20 מטר, הוא שומע צעקה גדולה ומרה. צעקות! אבל בוא'נה, תזמינו אמבולנס! מחבי אש, את זקה, מדה, מה קורה פה? רואה, כולם הולכים רגועים, כולם שלווים, everything under control, הכל תחת שליטה. רואה, מגיע לבית של החפץ חיים, מגיע לכניסה, אמר, זהו פיגוע בר מינן. השם יצילנו, אבינו ברחמים, מה קורה פה? תזיקו אמבולנס, רואה את החתן של החפץ חיים, הולך ככה ברוגע, עושה יוגה, שמח וטוב לבם, רגוע וצעקות אימים. אמר לו החתן, לרב כהנמן, הוא קלט שהוא ככה מבועל, אומר לו, כבודו לא ידאג, הכל בסדר, ככה זה מדי יום ביומו. אומר לו, מה? מדי יום ביומו. אומר לו, וואטסאפן, מה קורה פה? אמר לו, תראה, יש אישה שהגיעה לפני כמה רגעים, אמרה שהחברה שלה יושבת על המשבר, צריכה ללדת ולא מצליחה ללדת, וזה כבר כמה זמן נתקועה שמה. אז החפץ חיים עלה ליד הגג להתפלל, וזה הצעקות, שיר לה מעלות בכזה קולות. אבל אל תדאג, ככה זה היה אתמול, ככה זה היה שלשום, ככה זה היה. הרב כהנמן, שמסעת חייו היה להגיע לישיבת טלז, ללמוד בישיבת טלז, אמר, אם החפץ חיים ככה מתפלל על מי שהוא לא מכיר, על אישה שהוא לא מכיר, וככה זה היה אתמול, וככה זה היה שלשום, אני לישיבת טלז כבר לא נוסע. אני נשאר כאן, נשאר כאן, ואז הוא נשאר אצל חפץ חיים, נהיה תלמיד המובהק שלו. מורי ורבותיי, חז"ל הקדושים אומרים, ורחמיו על כל מעשיו. כל המרחם על הבריות, אפילו שאתה לא מכיר אותו, אתה נכנס עכשיו ליבי עומר בכניסה, אתה רואה מודעה להתפלל על פלוני אלמוני. מי מכיר אותו בכלל? לא משנה. אתה מרחם? כולם מרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. אבל חז"ל הקדושים לא עצרו, מורי ורבותיי. חז"ל אומרים שכל שמי שאינו מרחם על הבריות, אין מרחמים עליו מן השמיים. לכן צריך לדעת שהאדם מתפלל להשם, לא יתפלל רק על עצמו. למה? חז"ל אומרים, כל המתפלל על חברו נהנה תחילה. אדם שמשקה עם צינור את הגינה, מה נרטב קודם? קודם כל הצינור, אחים יקרים. ואז ככה, אחד מתפלל על השני, בורא עולם אומר, אתה לא דואג רק לאור שלך, אתה לא דואג רק לעצמך, אבל אתה מתפלל על החבר שלך, אתה לא מכיר אותו? גם כשאתה תבקש ממני משהו, אני אהנה. מורי ורבותיי, עוד הם מדברים ואני אשמע. אחים יקרים, הגמרא מספרת על רבי יהודה הנשיא. רבי יהודה הנשיא, רבי יהודה הנשיא. הגמרא מספרת עליו, יום אחד עשו כנראה איזה מנגל, איזה על האש, היה לידו איזה עגל, כן? עגל כזה רח וטעים ונעים, וקלט העגל הזה מה הולכים לעשות איתו. הגמרא מסכת בבא מציעא מספרת, העגל הזה קולט שעוד רגע הולכים לעשות ממנו שיש קבב, אחים יקרים. כן, פרגיות, משהו, אטריקות, מואה. הוא קלט את זה, נכנס מתחת לפרק של רבי. אומר את הגמרא, רבי יהודה הנשיא, אומר, זיל, אומר לעגל, דבר איתו, זיל, כי לכך נוצרת. איי, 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 איי. אומר את הגמרא, אמרי, איפה אומר השי? ברקיע. אומר את הגמרא, אמרי, הועיל והוא לא מרחם, לא נרחם עליו, נדקדק איתו כחוט השערה. צדיקים מדקדקים איתם כחוט השערה. אחים יקרים, 13 שנה, אומרת הגמרא, יש אומרים כאבי שיניים, יש אומרים כאבי מעיים, אחד יותר קשה מהשני. אחרי 13 שנה,
המנקה מנקה את הבית. מנקה הדק היטב, היטב הדק. מוריי ורבותיי, היא ראתה שמה כמה עכברים בני ברקים בבית של רבי, של רבי יהודה הנשיא. אז היא רצתה לקחת כמו גולף, כן? לקחת את המטטה, אחת, שתיים ושעה, בום, להעיף אותה. לא, בית של רבי יהודה הנשיא, לא מתאים. מוריי ורבותיי, אחים יקרים, אמר לרבי לאותה מנקה, שווקה, תעזבי אותם. ורחמיו על כל מעשיו כתיב. אחים יקרים, ורחמיו על כל מעשיו, עזבה אותם. אמרי אומרת הגמרא, איפה ברקיה? מה אמרו ברקיה? הועיל והוא מרחם, נרחם עליו. מידה כנגד מידה. בלי אקמול, בלי אספירין, לא תל השומר, לא זקה כלום. באותו רגע שראו משמיים שהוא מרחם, אז הוא ריחם. הגר"א, מורי ורבותיי, כותב שברגע שאדם פותח את שערי רחמים למטה, נפתחים שערי רחמים למעלה. לכן אם אתה שומע שם של פלוני, שם של אלמוני, שהוא לא מרגיש טוב, שהוא חולה או בר מינן, משהו אחר, קח את השם הזה, פרק תהילים, אפילו תיסע תפילה אל בורא עולם, שישתבח שמו, מלך מלכי המלכים ירפא אותו ויחזק אותו. מורנו ורבנו ועטרת ראשנו הרב יגאל כהן דיבר פה בתשעה באב על הנושא הזה של קו זכות, כמה אנחנו צריכים להיות ככה יותר מתונים בדין, לדון לקו זכות. הגמרא מספרת על רב עדה בר אבא. שאלו תלמידיו את רב עדה בר רב אבא. כבוד הרבה, כבוד הרבה, תלס, תגיד לנו בבקשה, במה ארחת ימים? אז אחית על ריחות ימים ומפלגת, במה ארחת ימים? אמר להם רב עדה בר אבא, מימיי, תקשיבו טוב, אבל מימיי לא הקפדתי בתוך ביתי. מורי ורבותיי, אנחנו רובנו מקפידים להקפיד בתוך הבית, אבל מחוץ לבית, לכולם זורקים חיוכים מרחוק, שלום, שולחים כל מיני הודעות כאלה ואחרות. כן, אבל מה קורה בתוך הבית? היה פה אחד, הרב בועז בצללי. הרב בועז בצללי ישב פה, יביע עומר היה מלא, מלא אברכים. אז הוא אמר להם, באתי מעולם האמת, כולם קיבלו חום. בר מינן רחמנא ליצלן, קרא לרב בשו, מוות קליני, מה זה באתי מעולם האמת? אמר להם, אם תירגעו, הכל בסדר, באתי מהבית. כן? הבית זה עולם האמת. בחוץ זה אלמא דשיקרא. זורקים חיוכים אחד לשני, מרחוק, שלום עושה לו ככה מרחוק שלום. כן? אתה בא לבית, מה עם האישה? מה עם הילדים? אחים יקרים. על כל פנים רב עדה בר אבא אומר להם שמעמיו הוא לא יקפיד בתוך ביתו. אמר להם שבעה דברים, אחד מהם, הראשון, אם הוא אמר את זה הראשון, שבזכות זה הוא זכה לאריכות ימים, כנראה שהיה לו ניסיונות בתוך הבית. אבל אף על פי כן, הוא הצליח לעמוד בהם. אחים יקרים, זה גמרא בתענית. יש עוד גמרא, מסכת ברכות. הגמרא שמספרת שרב עדה בר אבא פעם אחת הקפיד, כן? אבל זה לא היה בתוך הבית. מורי ורבותיי, רב עדה בר אבא, חזיאל היא כותית דאבה לבישה קרבלתה. הוא ראה איזה כותית שלובשת בגד עליון גדול, מעיל כזה, פרק כזה של נשים, משהו לא הכי צנוע במיוחד. אומרת הגמרא, סבר דבת ישראלי. חשב שזה יהודיה. אומרת הגמרא, תקשיבו טוב מה הוא עשה. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, קם וקרעה מינה. הוא קם וקרע ממנה את הבגד העליון הזה, מאותה כותית. אומרת הגמרא, הוא חשב שזה כותית. כן, כותית, זה היה באמת כותית. סבר דבת ישראל, יגליה מלטה למפריע שמה היא? שהיא יהודיה. שהיא כותית, סליחה, שהיא גויה. אחים יקרים, איי, איי, איי. שאל אותה משמך, אמרה לו מתון, אמר לה מתון מתון, 400 זוז שוויה. אומר רש"י במקום, אם המתנתי, אם לא הייתי חורץ את הדין, זה אומר על עצמו רב עדה בר אבא, שהוא אמר, העיד על עצמו שמאהביו הוא לא הקפיד בתוך ביתו. אומר, אם המתנתי, הייתי מסתכל 400 זוז. על מה הוא הפסיד 400 זוז? על זה שהוא לא המתין, שהוא לא עשה שוויה שוויה, יבש יבש, ישר הוא קפץ, ישר הרית חדאורייתא, קנאה להשם, גם פה צריך להיות מתונים בדים. אחים יקרים, מורי ורבותיי, 400 זוז, כמה כספים, כמה עצבים, כמה שנאת חינם, כמה מתח, כמה נרבים, יכלנו למנוע מעצמנו אם היינו יותר מתונים בדין. אני אמרתי לכם כמה פעמים, עשיתי הסכם עם בנות שלי, כמה פעמים, שקונה להם, תחילת שנה, עכשיו מתחילת שנה חדשה, תחילת שנה קונה להם עטים, מחברות, מחקים, מהדקים, מה שהם רוצים, וכמה שהם רוצים. אבל מה? אני פעם בשנה קונה לי מהדק, קונה לי איזה עד פארקר, קונה לי עד שפיצים, את כל הסריה, אבל אחד מכל אחד. לכם 10, אבל לי 1. אבל הסכם, מה הסכם? אל תיגעו לי
פעם ואני רוצה לבוא לקחת סלט ולהדביק, מהדק שהכל יהיה במקום. Don't touch my... בקלמר שלי בבקשה, אל תיגעו לי בקלמר שלי. אה, לא יכול, אני ח... טוב, מורה ורבותיי, הסכם או לא הסכם, אבא, מה, אם אתה מפנק אותנו ככה, הסכם זה הסכם. אני בא אחרי שבועיים, אני רוצה להדק איזה דף, מורה ורבותיי, אחים יקרים, לא רואה, לא את המעדק, לא את הסלוטאפ, לא את הטיפקס, כלום! אסתר! רבקה! חיה מתחיל, צעקה גדולה ומרה. עשינו הסכם. אשתי אומרת לי, אהוד, שוויה שוויה. שוויה שוויה, יבש יבש, אתה לא סמכת על הבנות שלך. עזוב, זה פה למעלה. מה אתה צועק? זה פה למעלה בארון. את בטוחה? בואי נבדוק. עולה על כיסא, הכל נמצא שם, כל הסריה מסודרת. אחים יקרים, כמה פעמים עם המטען זה קורה לנו? איפה המטען של הפלאפון? איפה המפתח של הרכב? איפה המפתח של הדירה? כמעט בדיום ביום אתה שומע מהשכנים מלמעלה ועד למטה. איפה המטען? איפה הפלאפון? על הבקחתם להחזירים למקום? איפה הכל זה? אבל הרבה פעמים זה במקום, ואתה בעצמך שמת את זה שמה ולא שמה, ולכן צריכים להיות יותר מתונים בדין, ועל זה אנחנו נרוויח הרבה הרבה ישוב הדעת. סיפר לי חבר אהרון כהן, הוא למד באלעד, למד באלעד, למד שם המורה ורבותיי, בכולל של אחד הגאונים של ישיבת כיסא רחמים, הרב הגאון, הרב רבי אליהו מדר. טוב, הוא אומר לי עוד כל יום אני יוצא מבני ברק, מחכה בתחנה, תחנה דלק שמה, שיוצאת מבני ברק, ביציאה מבני ברק. עכשיו בני ברק, בוקר, צהריים וערב, אוויר, ים ויבשה, לצאת ממנה צריך נס פורים, או חנוכה, או פסח, אחד מהניסים, אחים יקרים, הדברים ידועים. כן, הרבה פה חיפשו חניה, כן, גם אופנו בנקים אולי מוצאים, אבל שאר זה... השם יצילנו, השם יעזרנו. הכל פנים, הוא אומר לי עוד בבוקר, יש כאלה מתדליקים בתחנת דלק, ויוצאים דרומה, ומשתלבים עם הכביש הראשי. טוב, עכשיו פקק, אין לה ניסוע. זאת אומרת, זוחלים ומשתלבים ונוסעים חיים טובים ושלום. הוא אמר לי עוד על הבוקר, אני שומע מישהו שהוא מצפצף. מה זה מצפצף? לא מפסיק. עכשיו, עוד לא שנו אותנו קפה של הבוקר. לא תנס קפה של הבוקר. הראש ככה, רק קמנו משנה אחרי התפילה. מה אתה עושה רעש? לאן אתה רוצה? שזה שאחריך, לאן אתה רוצה שהוא ילך? לאן אתה רוצה שהוא ייסע בדיוק? מה אתה רוצה שהוא יעשה? איי, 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 מורה ורבותיי. הוא אומר לי עוד אחרי שתי דקות שאני שומע את הצפצופים, אני רואה את אותו אחד שאחרי הרכב המצפצף יוצא, יצא שם איזה אחד כזה אולה כזה גדול עם קרחת, והוא הזכיר לזה שבתוך הרכב המצפצף מי הייתה הסבתא שלו, מי היה הסבא שלו. אין לך עיניים בראש, מה אתה לא רואה שאין לי על ניסוע, מה אתה רוצה שאני אעלה על ה... שאני אעוף, מה אתה בדיוק, אעוף האשכונה, מה אני אעשה? מורה ורבותיי, והזכיר לו שם את כל השושלת המשפחתית, כן, וכולי וכולי, מה המספר נעליים של הסבתא, את הכל כולל הכל. אחים יקרים, מספר לי אותו חבר שהוא רואה את אותו אחד ברכב המצפצף, שהוא מצביע ככה, ממשיך להצביע, עושה לו ככה, משאיר. התברר, אותו אחד, אחרי הרכב המצפצף, הוא תדלק בתחנת דלק. תקשיבו טוב, הוא תדלק בתחנת דלק, איי, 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 איי. מכל הלחץ כנראה הוא שכח לקחת את המכסה של הטנק דלק ולהחזיר אותו למקום. הטנק דלק פתוח. המכסה נמצא איפה? נמצא על הגג של הרכב. אתה נכנס עכשיו לכביש הראשי, מה קורה עכשיו? אתה מאבד את המכסה והכל שם פתוח. אני לא מצפצף עליך, אני מצפצף אליך. תחכה רגע. מורה רבותיי, אותו אחד קלט את זה, הוא רצה לקפוץ ראש לתוך הטנק דלק, אותו אחד שיצא וקילה למד משה, ולסגור על עצמו לחיים טוב ושלום. עד היום הוא נמצא שם, אחים יקרים. וכל זה בגלל מה? כל זה בגלל חוסר תשומת לב. כמה אנחנו צריכים להיות מתונים בדין. חז"ל הקדושים אומרים במסכת אבות. מסכת אבות צריך לדעת במסכת מוסר, שמלמדים אותנו שם חז"ל הרבה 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 דברים. הרבה דברים מאוד מאוד מיוחדים. מה הדבר הראשון שמלמדים אותנו חז"ל במסכת אבות? הראשון. שימו למה רבותיי, משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה ליהושע, ויהושע לזקנים, וזקנים לנביאים, ונביאים לאנשי כנסת הגדולה, הם אמרו שלושה דברים, מה הראשון? הראשון, הבו מתונים בדין. כל אדם לעצמו בחיים חיותו, הוא כמו דיין, אשתי בבית, דיינית שלמה, עם הילדים, אבא הוא הרביץ לי, משך לי בסערות, לקח לי את המחק, וכן על זה הדרך, דיינית שלמה, אני אף בדין, אשתי הכתירה אותי, רק כשאני בא לבית,
לפני האוכל, לפני הכל, לא מוזיקת לך, תעשה פה סדר. בואו רבותיי, כן, כל אדם, בכביש, באוויר, ביבשה, אנחנו דיינים. אבל דיין, לפני שהוא חורץ את הדין, הוא פותח שולחן ערוך, הוא פותח רמב״ם, הוא רואה מה משנה ברורה כתב, לא יש חורץ את הדין, פותח ספרים, שוקל את הטענות לכאן ולכאן, ואחר כך הוא מכריע את הדין. וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. ואני אומר לכם מתור ניסיון, שהדבר הזה עזר לי בחיים המון, המון. הרבה פעמים הייתי בככה בריתך דהורייתא, אהוד תעצור, אהוד סטופ, סטופ, תעצור, סגור על עצמך את הדלת שלה, סגור, תלך לחדר של ילדים רגוע. הרבה פעמים הקטנים האלה עובדים עליה בעיניים, כן? בוכים, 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 סוכריה, איך הוא קופץ למעלה כאילו לא היה כלום. ברגע אחד, כן? פזצת על הסוכריה, נגמר הסיפור. לכן, הרבה פעמים אדם צריך להיות יבש, יבש. כן? מתון, מתון, 400 זוז שוויה, כמו שהזכרנו. אחים יקרים, אחד מהדברים שאנחנו צריכים בעולם הזה זה להיות סבלים. סבלים? מי רוצה להיות סבל? תן לי עכשיו בטן גב, עבודה משרדית, מזכורת שלמה, מי רוצה להיות סבל? אבל צריכים לדעת שאין עצה ואין תבונה נגד השם. כולם חייבים להיות סבלים. למה? סבלים לשון סובלנים. אני עכשיו רואה כל אחד ואחד, אני חייב לחייך אליו, להעיר לו פנים, כן? אבן מקבל כל אדם בסבר פנים יפות. על הבוקר זה לא פשוט. על הבוקר יש ניסיונות, אתה עייף. ישנת בלילה, לא ישנת, זבובים בני ברקים, לא בני ברקים. ישנת, נרדמת, לא נרדמת, בבוקר אתה קם, צריך לחייך, להעיר פנים לזולת, וכן על זה הדרך. לכן, אחים יקרים, אנחנו צריכים להיות סבלנים. סבלנים יש לו סבלים. אמרתי לכם, לפני שעברתי לאזור של הווילות, הייתי גר ברחוב רימון, עברתי פה לאדמור מקוצק. אחים יקרים, ראיתי איך הסבלים לוקחים על הגב שלהם את כל החבילות. יש לי הרבה קרטונים של ספרים. המקרר, רואים איך לוקחים את הארון, כל הדברים, וסובלים אותו אחת לאחת. אם אחד מהם באמצע שהוא עולה במדרגות, אני מרקן מעליות, כן? אם אחד מהם עולה במדרגות ורואה עכשיו ככה איך כבד לו המשקל ויפרוק מעליו את עולו, יקבל שקל, יקבל תביעה. האמת שהם לא רצו להתחיל לעבוד עד שלא הבאתי להם טיפ. אמרתי להם טיפ? עוד אחד הם לעבוד, איזה טיפ? טיפ, לא, את הדירה השנייה, בלי טיפ לא מתחילים לעבוד. על כל פנים, הרב רבותיי, אם אחד מהם לא יסבול על עצמו את המסע, אז אין עצה ואין תבונה נגד השם, לא יקבלו שקל. וגם אנחנו אותו דבר. אם לא נסבול, אם זה את האישה, אם זה את הילדים, גם כשאתה עייף, גם כשאתה חוזר מהעבודה עצבני, מה שלא היה בכבישים, אתה צריך להיות סבל, לסבול, ועל זה נקבל שכר. יש פה אברך, קוראים לו, שכחתי איך קוראים לו, עוד רגע נזכר, כן? אבל הוא חצי ספרדי, חצי אשכנזי, אסף לוי, בסדר? אח שלו חסיד ויז'ניץ עם גלגל על הראש, והוא חסיד של מרן הרב עובדיה, כן? בלי גלגלים על הראש, בלי גרביונים, בלי שום דבר. על כל פנים, הוא סיפר ליהוד שהוא הגיע לפה, לבי העומר, לפני כן הוא למד אצל הרב חיים רבי בחולון. למד שם האחים יקרים, אצל הרב חיים רבי בחולון, כל יום היה מישהו שלוקח אותו ומחזיר אותו. יום אחד מתקשר אליו, אותו אחד שלקח אותו, הוא אומר לו, תראה, מחר אני רוצה להתחיל את הסדר מוקדם, 10 ראשונים. יש מעלה להיות גם בבית כנסת, גם בכולל, כל דבר של מצווה, 10 ראשונים. בבקשה, תהיה מוכן מוקדם. הוא אומר לי, כל כך שמחתי, אמרתי, עד רבה ועד רבה. נהיה ראשונים, מ10 ראשונים. אחים יקרים, הוא אומר לי, הגענו ראשונים, הלכתי, הבאתי טור בית יוסף, הבאתי משנה ברורה, הבאתי את הספרים של הלימוד, בלי קפה של הבוקר, לא מתחילים את הסדר לימוד. זה פשוט וברור. בלי הקפה של הבוקר, אי אפשר להתחיל. עשינו קפה. באתי להתחיל ללמוד, אני רואה שחסר לי ספר של שיטות שמסכם לי את הראשונים, את האחרונים, את כל מה שקשור ללימוד שאני רגיל, הלכתי להביא אותו. הוא אומר לי, עוד אני חוזר, אני רואה את הספרים על השולחן, אבל מלאים בקפה. בקפה, וגם השולחן ככה רדיוס כזה של קפה, אמרתי, ריבונו של עולם, בטח מישהו עבר ליד השולחן, נתן מכה לשולחן, בתוך הכוס קפה אין שובר גלים, אחים יקרים, אין שובר גלים, ימינה, שמאלה, שמאלה, ימינה, השתבח שמו. וככה נשפח. אחים יקרים, אמרנו חצי אשכנזי, הוא רגוע יותר, כן, לא ספרדי שלם, הרבה יותר רגוע. אבל אומר אהוד, כל כך התחלתי להתמרמר, אמרתי, יא ריבונו של עולם, אם כבר לכלכת, נתת מכה, ראית מה עשית, תביא איזה נייר, תביא איזה מטליק, למה אתה משאיר את זה ככה? למה אתה משאיר את זה ככה? תביא משהו, תנקה, תסדר. עכשיו, קפה על הבוקר זה דביק, מורה רבותיי, דביק ביותר. אומר לי יאוד, במקום להתחיל את הסדר ראשון, עד שהבאתי וניקיתי וסידרתי, התחלתי אחרון את הסדר.
9:30, אני בא לשתות את הקפה, נהיה אייס קפה, הכי בקרים, קפה קר, לך תעמוד ב9:30 בחדרון של המטבח לעשות קפה, תצא משם אולי ב-11, כולי איי ואולי, הכי בקרים. הוא אמר לי, יהוד, אמרתי, אני אשתה קפה קר לחיים טובים ולשלום, ובזה נגמור את הסיפור. איי, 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 איי. מוריי ורבותיי, הוא אומר לי, יהוד, אני מברך על הכוס קפה, שהכל נהיה מדברו. מברך לו גם לגימה ראשונה, לגימה שנייה, לגימה שלישית, ואז אני רואה משהו מבצבץ ממעמקי הכוס, ממעמקים קראתיך השם, משהו, מה הולך שם? אחי מקרי מספר לי, יהוד, אני רואה שמצפצף עולה מאליה, שם איזה סוכריות טופי. הוא אומר לי, יהוד, מה מתברר? שם זה כמו יביע עומר, זה גם בית כנסת וגם בית מדרש. איך שהגענו, היה על אלי התורה לחתן בר מצווה. כשהגענו, הם כבר סיימו, זה קצת אחרי הנץ, כבר סיימו. החתן עבר להחזיר את הספר תורה, בדיוק איפה שאני יושב, שם זה מעבר, להגיע להיכל כדי להחזיר את הספר תורה. הסבתא המרוקאית והדודה הטריפולטאית זרקו סוכריות, סוכריה אחת מצאה מקום לנוח, איפה? בתוך הכוס קפה, וזה מה שהשפריץ גם על הספרים, זה מה שהשפריץ על השולחן, ומששת ימי בראשית נגזר שמה? שיש פה רק סוכריה, אין פה אדם, אין פה אף אחד. מורה ורבותיי, אומר לי אותו חכם, אם הייתי יותר מתון, הייתי שותה קצת קפה, נרגע, הייתי קולט את הסוכריה, גם אוכל אותה, גם מתוקה, הסוכר ירגיע אותי, וגם הקפה הכי מקרים, הכל היה בא על מקומם ושלום, בלי לרטון, בלי לקעוס, בלי שום דבר. הכי מקרים, רבי הלל ויטקין, הכי מקרים, הוא אמר שהוא שמע פעם החפץ חיים, החפץ חיים אמר לו, הסבא קדישא אמר לו, למה רואים לפעמים שהקדוש ברוך הוא מעקם לאדם את הראש? אתה רואה הרבה אנשים, נכנס לעסקה כזו או אחרת, ואתה רואה שנופל כזאת נפילה, שילד בגיל הטיפש 16 לא היה נופל בכזאת נפילה. מה אתה עושה, ריבונו של עולם? אז אומר החפץ חיים, אתה יודע למה הקדוש ברוך הוא מעקם להם את הראש? הקדוש ברוך הוא מעקם להם את הראש כדי שנלמד לעקם את הראש ולדון לכף זכות. אני ראיתי את זה, קראתי את זה, לא קיבלתי. אפילו שזה החפץ חיים, היה קשה לי לקבל את זה שהתורה מצווה אותי לעקם את הראש, וזו התמונה הישרה, קשה לי לקבל את זה. אחים יקרים, יש לנו פה שיעור מלפני הקורונה, מ7-9, שיעור בהלכה. הלכה, מוסר, לפעמים גם להביא, כולכם מוזמנים. כל יום בשעה 9:00 היינו מתחילים תפילת ערבית. תפילת ערבית. אחים יקרים, אנחנו מתחילים תפילת ערבית, ברכה ראשונה של קריאת שמע. ברכה שנייה של קריאת שמע, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, מישהו לפניי, הרב יגאל הזכיר אותו בתשעה באב, הרב שלמה דורה, משה דורה, זה לא לשון הרע, עוד רגע תראו, עונה לטלפון, מורה ורבותיי, רק ראיתי שעונה לטלפון, כולי, מי השערות בראש, אתם רואים את השערות הקטנות האלה, הכל התחיל לעמוד לי, עד למטה, התחלתי להזיע באצבעות שברגליים, אמרתי, מה הולך פה? באמצע שמע ישראל, הוא עונה לטלפון, מה הולך פה, ריבונו של עולם, אדמיר שמיים, מה הוא עושה? אחים יקרים, אני מרגיע את עצמי, תופס את עצמי, קו זכות, מה קו זכות? לידה של האישה צריכה ללדת, בית חולים, סכנה וכו', עזוב שאשתו כבר מזמן, עברה את הזמן של הלידה, אחים יקרים, עברה את הגיל, אבל לכל פנים לא יקר הגיל, יקר התרגיל, כן? מה אני עושה איתו? אמרתי לעצמי, אחרי התפילה, אני תופס אותו, מקיים בהוכח, תוכח את עמיתך, ואל תיסע עליו חטא אבל. הוא מוציא את כולם, סוגר עלינו את הדלת, וגומר איתו חשבונות. אחים יקרים, תקשיבו טוב איזה בית ספר הקדוש ברוך הוא עשה לי. בורא עולם, אחרי תפילת ערבית, הוא בא אליי. הוא אומר לי, משה דורה היקר, הוא בא אליי ואומר לי, יהוד, אנחנו כל יום, אני כל יום רגיל להתפלל איתך תפילת ערבית. כל יום תפילת ערבית. היום התפללתי, יש לי אירוע, התפללתי באליהו הנביא, פלאג. שכחתי שהתפללתי, התחלתי להתפלל איתכם תפילת ערבית כרגלי מדי יום ביומו. ובברכה הראשונה, בברכה השנייה לא נזכרתי, אמרתי שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, נזכרתי שכבר התפללתי, כן? האם בברכות שבירכתי הן ברכות לבטלה? אחים יקרים, אמר לי הקדוש ברוך הוא, אהוד, גם צריך להקם את הראש, תעקם את הראש, כדי לדעו לגב זכות, ודברי הסבא קדישא, שרירים וקיימים.